הישרדות VIP, רביעי, אחרי החדשות. היום הוא יום ההתרמה השנתי לעמותת אילן. רצינו להכיר לכם פרויקט מקסים בשם שופוף ושף. כבר קשה. כבר, לא, דווקא קל. שבו תלמידים אופים, מוגות וכינוכים שונים ומוכרים את התוצרת לקהילה. כל זה קורה בבית הספר און בתל אביב, מסגרת חינוכית שיקומית לילדים עם שיתוק מוחין. אנחנו אומרים הבוקר, בוקר טוב לנופר שלומי, משתתפת בפרויקט. בוקר טוב. בוקר טוב. ולצידך יושבת סילביניה פרוינד. אמרתי את זה נכון? סילבינה. סילבינה פרוינד, המנהלת שלו. בוקר טוב לכם. שלום. אוקיי, הכנתם מאפים. נכון. יש לכם פרויקט מצוין שבו חבר'ה שיש להם ניוון שרירים. שיתוק מוחין. שיתוק מוחין. כן. יכולים אשכרה במטבח לימודים מיוחד לאפות. נכון. אוקיי, איך זה הולך? אז בואי נופר, תספרי לנו קצת. אנחנו בעצם עושים, מכינים את העוגות, מוכרים אותם, הכל ב... תקשוב בבית הספר. איך אתם יכולים להכין עוגה כזאת? מה יש במטבח שעוזר לכם? קודם כל יש לנו שולחן נגיש שאנחנו יכולים להיכנס אליו ופשוט לפעות. ואנחנו עושים, סוגרים קופה, נותנים עודף, אחרי שאנחנו נותנים את העודף, אנחנו סופרים את הקופה, בעצם באקסל. מי בא לקנות? כל הצוות, כל התלמידים. סיפרת לנו בזמן הפרסומות שהרגע הכי קסום זה הריח שיש בכיתה. ספרים לנו על זה. כל הריחות בכיתה, בעצם כל מי שבא ישר נכנס למטבח. סילבינה, אנחנו ממש קרובים לסיום כי החדשות צריכים לדבר עם הצופים שלנו. תני לנו את סיכום שלך. אז היום יום ההתרמה לעמותת אילן. אילן תומך בבית ספר און למשל, ואנחנו תומכים בפרויקטים מיוחדים. אוקיי. אני מבקשת רק דבר אחד אחרון. ממש לך. אנא פיתחו את הלב ותתרמו ברוחב לב. אילן. תודה רבה. איתנו כבר אורי קבל. כן, שוב בוקר טוב חברים, בוקר אנחנו טוב. עם העדכון של השעה. תודה 15. רבה. תודה. שלום לכם.